מאיר, בוקר טוב. אנחנו נמצאים בהילולה של הארי הקדוש. אנחנו רוצים לכבוד הארי הקדוש והזכות של מאיר טובול לנטוע את העץ התמר. אנחנו הולכים לפי ההוראות של מאיר למלות חצי דלי של מים כמובן ולהשקות את זה ביום הראשון. אנחנו הולכים ליישב את הארץ בעצים טובים, וזו מצווה מאוד יקרה וחביבה שהקדוש ברוך הוא הנחיל לנו את הארץ. הוא ציווה עלינו ליישב אותה בעצים ונטיות. שיהיה לכולנו יום נעים, ברכה והצלחה.